page 1 in the blue Siddur Sim Shalom, and page 289 in the red Lev Shalem. Cantor, you're muted. I'm going to repeat what I just said. Ashrei Yoshvei Beitecha, Od Hosela, Shem Shekach Halo, Shem Shekach. תהילת אדוני ידבר פי ברך כל בשר שם קודש העולם ועד ואנחנו נברך ימתה ביד עולם, הללויה. יתגדל ויקדש שמי רבה. אמן. ועלמא דיבר קהילתי ואמליך מלכותי בחייך ונגמכתו נפלתות בישראל בגלל בזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יהי שמירה ורק לעולם ולעולם. יתברך ויתבח ויתפעל ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי לקודשה. ברכו. אלוהים מקבל ושילתה שבהתה ונתמות על המילה בעלמא ואמרו אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק אלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רפאי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא האל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבניהם למען שמו באהבה מלך חוזר לפוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני ברוך שמו מגן אברהם ופוקד שרה אמן. אתה גיבור עולם אדוני מחיים מתים מטרה והושיע מכלכל חיים בחסד מחיים מתים ורחמים רבים סומך נופים ורופא חולים עד שיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוה בגבורות ומדומה לך מלמדים מצמיח ישועה ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני אמן. מקדישים אותו בשמי מרום ככתוב ביד נביאך וקרא זה אל זה ויאמר נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על הנביאך וקרא זה אל זה ויאמר קדוש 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו קדוש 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך הוא אדוני ממקומו ברוך הוא אדוני ממקומו דיברך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם והי שלום לדור הללויה ימלוך אדוני לעולם מלוך ציון ולמדור הללויה לדברו נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש בשבחה אלוהים מפי אלוהים ושלום בעת כמל הגדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני ברוך שמו האל הקדוש אמן.
He had to step out. 1 second. I had to release the hound. He's back. גדל וקדש מרבה. Amen. ואלמד והקהילותי והמליך מלכותי בכחון ומחון אחרי כל בית ישראל ועליו בזמן קריב אמרו אמן. יתברך וישתבח ויתפאר תרומה ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שם מלך קודשה. ולעילה מקבלת ושירת השבחת נחמת אדם מילן ועלמה ואמרו אמן. Amen. קבל צוות כל ועוד כל דכל ישראל כנעמו כל דבישמיה ואמרו אמן. Amen. יהי שלום רב המשלמה וכם עלינו כל ישראל ואמרו אמן. Amen. עושה שלום עם רומף ויעשה שלום עלינו וכל ישראל ואמרו אמן. Amen. עלינו לשבח לאדון הכל. אנחנו קוראים מודים. מודים כמלך מלכים מלכים הקדוש ברוך הוא שכול נצא שלום. אבל כן נקבל לך. כתוב בתורתך אדוני מלוך לעולם ועד ונאמר בהא אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד. Kadish Yatom. Yitgadal Vitgadash Meraba. אמן. Yama Divra Kirute Viamlich Machute. V'chayechon v'yomechon v'chayecho Beit Israel. V'agalau v'zman kariv imru. Amen. אמן. Yehei Shnei Rabba Habarach. Shalom Yitbarach v'ishtabach v'itpa'ar v'itromam v'itnaseh. V'itadar v'italev v'talal shmei kudsha brichu. La'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata. Damiran v'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya. V'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom imru amav. Hu yaseh shalom. Aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. We'll continue with Yedid Nefesh, page 14 in Sidur Sim Shalom, page 10 in Leib Shalem. ידיד נפש אברך חמן משוך עבדך אל רצונך ירוץ עבדך כמו הים ישתחבל מול כדרך ירב לו ידידותך מנופץ ובכל טעם אדור נאה זיו העולם נפשי כל אהבתך אנא אלונה לפניו והרוך לך נועם זיבך אל תתחזק ותתרפא והייתה לך שפקת עולם ותיקחמו רחמך וחוס נא בנו הבא יזכר נחשב נכסף לראות בתפארת וזך ענאי מחמדי ושנה ועצית עולם יגאלנה ופרס חביב עלי את סוכת שלומך תאיר מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אחוף כי במועד וכונני כימי עולם ירה לה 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 ירה
מקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו, יהיה לגדול אדוני, מלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ בתועפות הרים לו. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's deep. Mountain crests too are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai who formed us. We continue with the conclusion of the psalm. 40 שנה כות בדור ואומר עם טועה לבביהם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ואפי אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. כי כל אלוהי אמינו בעיני שמיים עשה, עומד בנעמד עמוד בדבריהם, אבל נגמור אבל נגמור אבל נגמור שמו סכום אחד, ישתג למען תתי בו מהם, ידין אמין, ישמוך השם עליהם, יעלו שרה בכל השור, אז ירנו כל הציה, המקרן הגיבה לשמוע, לשמוע תבל בצנעים, אמונתו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים בתגר הארץ, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים בתגר הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי בכל אשר בו, אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל הצייר. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו.
Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני צינוריו, שומר נפשו חסידיו, מיד השם יצילי, מור זרו על הצדיק ולשלב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, מגילת צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, איי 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 הודיעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר הודיעו לבני המלך אדוני. ירם הים ומלואו, תבל ויושבי באי נהרות, עמך וכף יחד הרים, ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק, ועמים במישרים. לי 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 Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God and bow down before God, the Holy One. Moses and Aaron among God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. אדוני אלוהי נתן איתם, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם, רוממות אלוהינו והשתחוו לך קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדר קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד, הרים אדוני על מים, על מים. על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון.
וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון כמו בן רימים כמו בן רימים כל אדוני חוצב להבות אש כל אדוני יחיל אדוני מדבר קדש כל אדוני יחולל איילות ויחצוב יערות ובחלו כולו מרכבות כולו מרכבות כולו מרכבות אדוני למבול ישב וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated as we continue with Lecha Adodi. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה שמור וזכור בדיבורך דשמיינו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד ושמו לתפארת ולתחילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי מקורך ברכה מראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה מקדש מלך עיר מלוכה קומיצי מתוך כפך רב לך שבט במקבך והוא יחמול עלייך חמלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה התנערי מעפר ומילים שבגדי תפארתך מעל יד בן ישי ותלך מקרבה אל נפשי גאלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה התעוררי כי באורך קומי אורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקל ממה תשתוכחי ומה תהמי בך יחסו אני עמי ונבנתה עיר אל תילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהיך כמסוס חתן על קהלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה בואי בשלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה
מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינות. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. Adikata mar yifrach, keres balevanon yizgesh etulim bebeit Adonai, bechatzrot Eloheinu yafrichu od yenuvun beseiva, deshenim verananim iyo lechagit yashar Adonai tzuri velo avelat abo. Adonai malach geut lavesh, lavesh Adonai osit azar, aftikon tevel batimot, nachon kisacha meyaz meolam ata, naseu neharot Adonai, naseu neharot kolam, iseu neharot ochyam, mikolot mayim rabim, adirim mishpereyam, adir bamarom, Adonai, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות קולם, יישאו נהרות אוכיים, מקולות מים רבים.
Adiri Ispereya Adir Bamarom Adonai Eidotecha Nemnu Meod Leveitcha Nava Kodesh Adonai Leorech Yamim. Kaddish Yatom, Mourner's Kaddish. Yit Gadal, Vit Gadash, Shmei Rabbah. Amen. Yalma, Divra, Kirute, Viamlich, Machute. V'chai Echon, V'yom Echon, V'chai Echo Beit Israel. Bagala, V'izman Kari, V'imru. Amen. Yehei Shmei Rabba Mevarach, La'alam Lamei Maya. Yitbarach, V'ishtabach, V'itpa'ar, V'itromam, V'itnaseh. V'itadar, V'itale, V'italal, Shmei Kudsha, Brichu. La'ela min kol birchata v'shirata, tush bechata v'nechemata, da'amiran bi'alma v'imru amen. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom imromav, hu yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Chaverim will pause, as we always do, for a few moments of reflection on this week's Torah portion. And I want to share with you what I came across as an interesting incident involving Rabbi Menachem Mendel of Kotsk and one of his followers. And this was someone who was a student of Menachem Mendel's and spent a great deal of time studying with the great sage and would follow him and engage in acts of piety. And this was his normal lifestyle and routine. And then, as often happens, he gets married and he starts to have a family and he gets a job. And all of a sudden, the amount of time that he has to engage in the study of Torah, to visit with his teacher, and to do all of the things that used to characterize what he perceived as his pious lifestyle are gone. And so when he does have an occasion to go and visit his teacher for Shabbat, he asks for a private audience and he tells them, I'm really kind of distressed by the fact that I can't do all of the things that I used to do before. And I feel like I'm not serving God well. And Rabbi Menachem Mendel of Kotsk quotes to him a passage from the end of the tractate of Makot, which says, Ratzah HaKadosh Baruch Hu lezachot et Yisrael, lefichach hirba lahem Torah u'mitzvot, that God wanted to give a full and wide measure of opportunity to the Jewish people, and so therefore he gave them an abundance of mitzvot to perform. Now, on the surface, it would seem that this is not really helpful. Here is a fellow who's going like, I don't have time to do mitzvot, or at least not the way that I used to. And you're telling me that this is somehow a good thing, that there's all these mitzvot out there that I'm not performing. And so Rabbi Menachem Mendel of Kotsk goes on and explains the following, that when you were here and you were a student and you didn't have all these other responsibilities, it was easy for you to spend time studying Torah and fulfilling that mitzvah in great earnestness. But in point of fact, that's really not the purpose of Torah. And that's why God gave all these abundance of mitzvot. Now, in the ancient world, if you were a farmer, there were a whole array of mitzvot that applied only to you.
There were gleanings of the field and the corners that you had to leave for the poor, and the tithes and the truma. There's a whole bunch of mitzvot that only you, the farmer, could perform. Or if you were a businessman, there were all sorts of rules about honest weights and measures, about how you engaged in business with others, how you traded. And the purpose, my friend, he says to his young student, or not so young anymore student, that's what God had in mind. God gave an array of mitzvot so that regardless of where you were in what stage of your life or in what you engaged in, you had the opportunity to be an engine of Torah in whatever field you were by fulfilling the mitzvot that applied. So you now are a parent and you have obligations and responsibilities as a parent and mitzvot to fulfill for your children. You now are a businessman and you have the opportunity to fulfill all of the mitzvot that guide you to be a moral, ethical, and honest businessman. And in that way, you bring Torah into the world, which is ultimately the purpose that God had in mind. And so you shouldn't be sad by the fact that you can't do the mitzvot that you used to do, but rather embrace the ones that are now before you and do them with the fullness of your being so that you can truly serve God, not necessarily by sitting and studying, but by actively doing the mitzvot which come into your hands. With that, let me invite you to rise and we'll join together in Kaddish D'Rabbanan, page 27, in Sidur Sim Shalom, page 38, in Leiv Shalem. Yitgaral v'yitgara Shemei Rabbah. Amen. Yalma divra kirute v'yamlich malchutei. V'chai echon u'v'yom echon u'v'chai echo Beit Yisrael. Ba'agala uvizman kariv v'imru amen. Amen. Yehei shmei rabba mevarach la'alam lo me'amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnasei. V'yitadar v'yitale v'yitalal shmei kudsha brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran v'alma v'imru amen. Al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidehon v'al kol Talmidehon v'al kol man da'askin b'oraita diva atra hadain v'diva chol atar v'atar Yehei lahon alachon shlama rabba china v'chista v'rachamin v'chayin arichin umzona revicha uforkana min karam avohon divishmaya v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom imromav hu barachamav yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. We'll conclude with Shalom Aleichem. You have the blues to the ring, page 13. Shalom Aleichem, Malachi Yasharem, Malachi Elyon, Mi Melech Malchi Amlachim HaKadosh Boachem L'Shalom, Malachi Yashalom, Malachi Elyon, Mi Melech Malchi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Bachuni L'Shalom, Malachi Yashalom, Malachi Elyon, Mi Melech Malchi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Seitchem L'Shalom, Malachi Yashalom, Malachi Elyon, Mi Melech Malchi Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Shabbat shalom v'barach. Good Shabbos, everyone. Good Shabbos. Shalom. Shabbat shalom.
Shalom. Yeah. Bye. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Bye, Noah. Noah. With the maraca. Sorry, Cantor. He said he wished he had the drums to Shalom Aleichem instead. That I would go with that. suffices. That suffices. All right. Shabbat shalom, everyone.